סרט הבא, עמידת מוצא. מה אתה עושה פה? מה, תצחי את העם? מה, עכשיו ואיגו? זהר ממני, אידיוט, אתה מתחיל איתי? זהר ממני, הלך, לך הביתה, לך! שמישהו ינסה לעצור אותי. אני מחכה למאסטר. רוצה לך לבוא, למה אותי קראתי? בשביל שהילד ההוא, שהוא לא יכסח את הדם. ואיפה המאסטר הזה? הוא במאסטר. איזה מאסטר אידיוט. בוא, תקשיב. אתה צריך לדעת, דבר ראשון, את עמידת המוצא. איך עמידת מוצא? ידיים על הכתפיים. ככה? חיוך כובש, כדי להפחיד את היריב. והדבר הכי חשוב, והעקב. העקב מופנה כלפי צידה, קדימה, זה מאפשר לנו לכבוש עונות. בוא, תעשה אחריי. שנייה. תעשה. עקב יותר פה, חיוך יותר כובש. יפה. אם הייתי רואה אותך מהרחוב, ככה הייתי מפחד. קדימה. מה? מה? עוד פעם. איפה? עכשיו אתה עומד לי ברחוב. וואי, לא יודע, אני יודע אם פה. מה? אני איך לחוק אותו, הוא מזרק אותה שיכול עליי עם העמידה שלו. נו, אני למדתי קראתי כי ניתן אותה. עוד פעם אתה מסתובב פה, מסתובב פה, מסתובב פה. הייתי קראתי ולמדתי, ושים לב. שים לב, אתה לא יכול עליי. מישהו יכול עליי, תסתכל על החיוך. יואו, אני מפחד, רק אל תעשה לי את זה. אמא. עכשיו קרדיט. לא, קרדיט.